שלום לכולם ותודה על ההזדמנות ככה לעמוד ולדבר ולספר לכם קצת על החברה שלנו ומה אנחנו עושים ומה אנחנו מנסים להביא לעולם הזה, וזה בעצם החיבור בין נדלן לבין טכנולוגיה. החיבור הזה בחמש שנים האחרונות נעשה בהרבה הרבה אזורים שנוגעים בריל אסטייט. אנחנו ספציפית מתעסקים בפרופרטי מנג'מנט, ניהול נכסים להשקעה בארצות הברית, ומי כמוכם שבטח מחזיק נכס 1, 2 או 20 יודע שחברת השקעה טובה וצורה טובה לנהל את ההשקעה שלכם בדיוק עושה את ההבדל בין השקעה טובה להשקעה נהדרת, מוצלחת, שמסיבה לכם אושר ואת הכיוון שכיוונתם אליו. אני דביר מילו, אני המנכ״ל של מרכז הפיתוח פה שלום 365, אני ה-CTO של החברה, אני מתעסק כבר 20 שנה בכל מיני עולמות של הייטק, מחברות קורפורייט, לחברה שהייתי אחד הפאונדרים שלה שנקראת איבנטים, מתעסקת בכרטיסים להופעות, שונה לגמרי. התגלתה לי הזדמנות לבוא ולעשות מהפכה של ממש בעולם הנדלן, דגדג לי המסע הזה שעשיתי בעולמות הכרטיסים והתגלגלתי לפה. היום אנחנו בחברת הום 365 מנהלים כבר למעלה מ-7,000 נכסים, יותר קרוב ל-7,500 נכסים בשלוש שנים שאנחנו פועלים, מרזיקים 5,000 אונרים עם 200 עובדים. רק לסבר את האוזן, שהצטרפתי היינו באזור ה-15 בישראל ובארצות הברית, היום כ-200. אנחנו בשבעה סטייטים, זה אפילו נתון לא מעודכן, אנחנו כבר בתשעה סטייטים פועלים, תשאלו אותי עוד חודש, כבר ב-11 סטייטים שונים, עם 18, קרוב עוד מעט ל-20 מטרואים שונים, מכפילים את עצמנו בקצב של 3x בשנה, מגובים על ידי חברות, מכיוון שאנחנו מתעסקים בטכנולוגיה ובונים טכנולוגיה, אנחנו מגובים על ידי VCs גדולים כמו Viola Growth ו-Gatewood Capital, קבוצת סמסונג העולמית, OG Tech Group של האחים אופר ועוד ועוד ועוד. מה אנחנו מנסים לעשות בנדלן? אנחנו בעצם מנסים לבוא בדרך טכנולוגיה, לקחת ולהפוך את העולם הזה שנקרא השקעות בנדלן לדבר פסיבי, צפוי, לא מסובך, נגיש, פשוט. וכשאנשים אומרים להם הרבה פעמים על נדלן, אז מה שקופץ להם לראש זה בדיוק הדברים ההפוכים. לא צפוי, דורש המון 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 התעסקות, עם המון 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 משתנים לא צפויים, מאוד מאוד מסוכן, בטח לאנשים שלא מכירים ולא יודעים. ואם זה הפרצוף של משקיע נדלן ממוצע שמתחיל להתגלות לו המציאות בפנים של תיקונים ותקלות ודייר שעזב ועכשיו צריך להביא דייר אחר במקומו, אנחנו רוצים להפוך את זה לחוויה כזאת, למה שאנחנו קוראים לו invest and rest. תביא לנו את הנכס שלך, אנחנו דרך המון דאטה וטכנולוגיה וניתוחים נאפשר לך וניתן לך את הכלים להשקיע בנדלן מצד אחד, אבל מצד שני לדעת בדיוק מה מצפה לך בסוף היום, מה תקבל, כמה תרוויח, כמה תכניס לך מכל השקעה, בין אם זה נכס אחד או מגוון נכסים במגוון מקומות, ובעצם תרוויח יותר כסף עם הרבה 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 פחות עבודה ודאגה. כשאנחנו מדברים היום על השקעות בנדלן, והרבה פה דיברו על המספרים של ההכנסה, של רנט בכל מיני אזורים, גם יש מצד שני את ההוצאה מכל מיני סיבות, בין אם זה 8% על מנג'מנט או 10%, 15% על ריפרס וויקנסיז וג'אנק פיז, על כל מיני איחורים של תשלומים או כל מיני דברים כאלה. אנחנו מדברים באזור ה-35, לפעמים 40% מהרנט החודשי הולך על הדברים האלה. אנחנו בעצם מציעים שני תוכניות פרימיום לבעלי הנכסים שלנו. מי שרוצה יכול כמובן ללכת על טרדישנל מנג'מנט, אבל אנחנו בעצם, אחד הדברים שאנחנו מביאים לשוק זה תוכניות פרימיום. מה אומרות תוכניות הפרימיום שלנו? אומרות, אנחנו נחסה לכם, וזה 98% מהלקוחות שלנו בוחרים בתוכניות האלה, אנחנו נחסה לכם גם את העולם של וייקנסיז, כלומר דייר לא נמצא בנכס, אנחנו נשלם את השכירות במקומו, ו
הוצאות גדולות לא צפויות, הלך הדוד, התקלקל המזגן, צריך להחליף כל מיני דברים בבית, כמובן ברמת הבלאי הסביר, אנחנו עושים את זה ומכסים את זה, ואותו אונר בעצם משלם השתתפות עצמית, כמו חברת הביטוח. בעצם על בסיס המון המון מידע והמון המון דאטה שצברנו במהלך השנים, בהיקפות בעולמות הריפרס, על האזור שבו נמצא הנכס, ועד כמה קל להזכיר בית באזור מסוים, אנחנו מפעילים המון המון, המון, המון אלגוריתמים שעושים חישובים, ובעצם נותנים לאונר הצעת ערך ייחודית עבורו, שאומרת לו, זה המחיר הקבוע שלך לניהול ברמה החודשית, ותמורת המחיר הזה, אתה תקבל מאיתנו שקט נפשי. כמו שאמרתי קודם, דייר שלא נמצא, תקבל מאיתנו את השכירות, הוצאות לא צפויות, אנחנו נחסה לכם, וככה אנחנו מגיעים לעולם הזה של invest and rest. שוב, אנחנו לוקחים המון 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 פרמטרים על הבית, הגודל שלו, הגיל שלו, כמה מזגנים יש, כמה מערכות חימום יש, יש גרש דור, אין גרש דור, ועל בסיס המון איסוף המידע וניתוח של המידע הזה, ומתוך ידע על המון המון נכסים שאנחנו מנהלים בפועל, אנחנו יודעים לתת מחיר הוגן גם לצרכן וגם רווחי מאוד לחברה. אז אנחנו בעצם, אם תסתכלו עלינו מה הטכנולוגיה הזאת היא עושה, היא קודם כל מנהלת קליימים, היא מנהלת דרישות או תביעות במרכאות של ביטוח, ודרך מרקט פלייס שאנחנו מחזיקים בכל אזור של בעלי מקצוע, אגב תשאלו אנשים שמתעסקים בניהול נכסים, במה הם מתעסקים הכי הרבה ביום יום שלהם, זה בעולם המיינטננס והריפרס, ובעולמות הוויקנסיז. בואו נחפש סוחר, בואו נשלח עכשיו שרברב לתקן תקלה כזאת או אחרת בנכס, ודרך הטכנולוגיה ובדרך שאנחנו עושים אוטומציה להמון המון פעילויות ביום יום הזה, אנחנו חוסכים זמן, מגבירים את תחושת הסיפוק גם של האונרים, שיודעים מה קורה בנכס שלהם ולא מרגישים כאילו הם נכנסו לאיזה מוסך ולא יודעים בכלל מה קורה בנכס, כי הם גרים בתל אביב ויש להם נכס בלס וגאס, או גרים בניו יורק ויש להם נכס בפיניקס באריזונה, הם רואים ומודעים מה קורה לנכס, וגם הדייר שגר בנכס, ברגע שהוא מקבל שירות מהיר יותר, מדויק יותר, טוב יותר, הוא גם סביר להניח יישאר בנכס זמן ארוך יותר. אז כמו שאמרתי, successful property management makes the difference, ומה שאנחנו עושים בעצם, הופכים את כל התהליכים האלה לאוטומטים, ליעילים, למדויקים, לשקופים. אתן לכם שתי דוגמאות לאיך טכנולוגיה פוגשת את העולם היומיומי שלנו, וכמו שאמרתי, אחד העולמות האלה זה maintenance. אצלנו במערכת, כשדייר יש לו איזושהי תקלה, נניח התקלקל לו הגראז' דור, הוא פותח את האפליקציה שלנו בטלפון, מצלם את התקלה, מתאר אותה, אומר האם זה תקלה חדשה, האם זה תקלה חוזרת, מקבל מהמערכת שלנו, דרך המצלמה, הנחיות איך לצלם בצורה ברורה את הסרטון. ואז בעצם מודל של למידת מכונה, בלי להיכנס להרבה יותר מדי פרטים, מזהה את העצמים ואת הטקסט שנאמר בסרטון, ומבין שבמקרה הזה, מכיוון שהוא רואה מכונית ורואה דלת ורואה עוד כל מיני דברים, הוא מזהה שהוא צריך לשלוח מישהו שיתקן את הגראז' דור, ואז הוא בעצם יוצר קשר עם הוונדור, שאנחנו יודעים שהוא הכי זמין, עם המחיר הכי הוגן, עם התקלות החוזרות הכי מועטות, שקיבל ציון על ידי דיירים אחרים שלנו הכי גבוה, ושולחים אותו ומחברים ביניהם באפליקציה, והם יכולים לשוחח ביניהם, לעשות צ'אטים ביניהם, לקבוע ולהציע זמנים. אגב, המון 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 זמן מתבזבז בחיי היום יום של ניהול נכסים על כל התאומים האלה. חברות שהצטרפו אלינו מתארות שעות על גבי שעות רק לתאם בין דייר לבין ונדור שמגיע לנכס. אז אנחנו מוצאים את הוונדור ובודקים את המחיר הממוצע שלו, והמון המון כמה פרויקטים יש לו עכשיו שפתוחים, כמה מהר הוא סוגר את הפרויקטים האלה, את התקלות שלו, ואחרי שאנחנו מחברים ביניהם והם עושים סקג'ולינג ביניהם, בעצם
מגיע היום שבו הוונדור צריך להגיע לתקן את התקלה, וממש הוא רואה אותו על מפה, לא יודע אם זה עובד, לא עובד לי הזה, אבל הוא ממש רואה אותו בתמונה פה באמצע על מפה, מתי הוא מגיע, הוא לא צריך לחכות לו שעתיים או שלוש בבית, והוונדור מצד שני, מציע ביד, מציע הצעת מחיר, הצעת מחיר הזאת מאושרת, בין אם זה על ידי האונר אם הוא בתוכניות רגילות, או על ידי המערכת אם הוא בתוכניות הפרימיום, מכיוון שאנחנו אחראים על התיקונים, ובעצם עד סיום העבודה וצילום של הוידאו אחרי התיקון, הכל נעשה ללא מגע יד אדם מצד החברה שלנו, ובעצם האונר בסופו של יום מקבל דוח על מה נעשה, רואה תמונה לפני, רואה תמונה אחרי, רואה מה נעשה, רואה את האינבויס, ובעצם הכל מתבצע בצורה יותר שקופה, יותר דיגיטלית, יותר נוחה, וזה רק מספר דוגמאות על כמות המידע שאנחנו מסתכלים עליה ומנתחים אותה בעולמות הפרויקטים. עולם נוסף שאני רק יכול לתאר ככה על קצה המזלג, איך טכנולוגיה מסייעת לחיי היום יום של פעולות הנדלן, זה הנושא הזה של בילים, account payables, צריך לשלם על, על מים, על חשמל, על מיסים, גם פה לעשות את זה בסקיילים של 7,500 נכסים, שנכס ממוצע מקבל 2-3 כאלה, מדובר על במקרה הטוב 15,000 בילים בחודש, כמות התקלות, כמות הטעויות, כמות הזמן שמתבזבז על זה, לא מאפשר לחברה לנהל את זה בצורה מדויקת. גם כאן מודל של למידת מכונה, מהרגע שבאה חשבונית למערכת, זה יכול לבוא דרך מייל, זה יכול לבוא דרך סריקה של הדבר הזה במכונת צילום משרדית או תמונה בטלפון, מנתח מי הוונדור, מי הדייר שצריך לשלם, מתי צריך לשלם את זה כדי למנוע כל מיני late fees ואיחורים וכנסות כאלה ואחרים, ושוב התשלום מבוצע בצורה אוטומטית, המערכת גם יודעת לנתח האם המחיר הוא הגיוני, למשל בדרך כלל אני משלם 70 דולר על מים ופתאום מגיע חשבונית על 140 דולר מים, יכול להיות שיש נזילה, מה הסיבה לעלייה בצריכה הזאת, וככה בעצם לייעל את היום יום, לייעל את העשייה, לדייק אותה, שוב דרך טכנולוגיה, וזה בעצם שני הדברים שאנחנו מביאים לעולם הנדלן. טכנולוגיה, לבוא ולדעת בקצות האצבעות שלכם איך נראה הסטייטמנט החודשי שלכם, מה ההכנסות, מה ההוצאות, על מה שולם, עם המון המון פרטים, המון המון מידע, המון המון ידע, זה דבר ראשון. דבר שני, תוכניות הפרימיום שלנו שמאפשרות לכם בעצם לא לדאוג לידע יער, לא ידע יער, צריך תיקון, לא צריך תיקון, ובעצם לתת לנו לטפל לכם בנכס, לדעת מראש מה תהיה התשואה, מה תהיה ההכנסה שלכם ברמה החודשית, ברמה השנתית, ולאפשר לכם לעסוק בדבר שבעצם מעניין אתכם, וזה להגדיל את הפרוטפוליו שלכם, להיכנס למקומות חדשים, להיכנס למקומות נוספים. אנחנו כחברת property management וחברת טכנולוגיה, אנחנו מסתכלים על שני סוגים של לקוחות, לקוחות שכבר יש להם היום נכסים ורוצים חברה שתנהל אותם. אנחנו בשונה מהרבה חברות אחרות, מכיוון שאנחנו נמצאים בכל כך הרבה סטייטים, אנחנו יכולים גם לעזור לכם לבנות פרוטפוליו מגוון יותר בין אזורים מסוכנים לאזורים אחרים שהם יותר רציבים, ולבנות פרוטפוליו יותר מעניין, ואנחנו כמובן גם עוזרים גם ברכישה של הנכסים וגם במחירה של נכסים, ובעצם מהווים עבור האונרים שלנו one stop shop כדי לאפשר שקט נפשי וגוף מקצועי מדויק שמלווה אתכם, עוזר לכם בכל הפעילויות היומיומיות, בין אם זה למצוא סוחר לדירה, בין אם זה לתקן תקלה, ובין אם זה למכור או להגדיל את היצע ואת הפורטפוליו של הנכסים שלכם. זהו, אני שמחתי להיות איתכם, אנחנו נהיה פה גם בחוץ לעוד שאלות ולעוד דברים, אני וערן, הסמנכ"ל מכירות שלנו, תודה רבה.